אז זה אנסמבל פיגוף, תנו להם כפיים, כל הכבוד. רק עם הגוף שלהם הם מגיעים, אין פה ממה להסתתר, אוקיי? זה נטו מה שתראו, זה מה שהם. זה אנסמבל חדש שהוקם פה, אבל אנחנו לא נתחיל בדיבורים, נתחיל ישר במעשים. וארבע פעמים יד ימין על יד שמאל. בוא מאמן, צד שני. חבר'ה, זה מאמן. וארבע פעמים. ואז שלוש פעמים על היריחיים. בסוף מחי. יש מההתחלה, 5, 6, 7 ו... גוף זה כלי מאוד אנרגטי, שאתה יכול בעצם להפעיל אנשים, אתה מעניין אותם, אתה מרתק אותם, זה יוצר גיבוש מאוד גדול בין האנשים. אני מאמין שזו דרך ממש טובה, ואני לוקח את זה איתי להשתמש בזה הלאה בדרכי הוראה ובסדנאות שאני יכול לעשות. אני חושב שזה כלי מאוד חשוב, צריך ללמוד אותו יותר ולהתפתח בו. שבע שמיניות, אם הופכים את זה לאננס וטוטין, נפתח סוגריים אל קושי, כן? תראו את הרעיונות, גם תבינו זה. אז זה נורא פשוט, אז בואו נגיד אננס טוטין טוטין, אננס טוטין, תגידו. אננס טוטין טוטין, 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 אננס טוטין. עכשיו בואו נגיד הפוך. טוטין טוטין, אננס טוטין טוטין, אננס טוטין טוטין, אננס הסיבוב בשבילי זה שקט, לא לחשוב על כלום, להתנקות. בדרך כלל אני באה עם מלא מטענים ואז אני נכנסת, לוקח לי כמה דקות להיכנס לזה ואז פשוט הראש לא חושב ויש שקט לאיזה שעה וחצי בראש. אני חושב שמתעסקים בקצב צריך לחזק את הביטחון העצמי של הילד. והילד הזה גם לפעמים בין 40, אוקיי? וגם אני, אם אני לא אתאמן, שבוע, שבועיים, יהיה לי קצת חוסר ביטחון. אני מפחד לעלות על הכלים, לא משנה מה אני מנגן גם, אוקיי? הקצב הוא נורא... הוא שם לך מראה, אתה בקצב או לא בקצב? אתה לא יכול להגיד, הוא לא עובד, זה הטוב, יש דיסטורשן, כן? עזבו את התירוצים, אוקיי? תיגוף זה הקשבה לגוף, הנאה, זה יעל גליזנך. גבירותיי ורבותיי, הופעת בכורה, אנסמבל תיגוף 2015! אייל, מה שהוא מביא לאנסמבל שלנו, לתיגוף, זה פשוט מדהים. הכל חדש, השיטה חדשה, הדיבור חדש, הקצב חדש, הכל אנרגיות והכל טוב והכל יפה והכל כיף מאוד. וזהו, אנחנו קיבלנו כלים לעוף איתם. דרך האנרגיות של אייל, הוא גורם לך פשוט להבין איך אתה יכול להפעיל את הגוף שלך בצורה יותר חופשית. זה, קודם כל זה מעמיד אותך מול עצמך בפרטים הכי קטנים. Okay. כאילו אתה פתאום מבין, אתה צריך לחשוב על כל כך הרבה דברים, ואיכשהו זה פתאום עובד. זה שעה שאתה נטו עושה, והמחשבות שלך לא יכולות להיות במקום אחר. זה ריכוז טוטלי, ואתה פשוט שם. אי אפשר להתחמק מזה גם. תיגוף זה... ריכוז. תיגוף זה שפה. זה בעיקר המון כיף. זה מתאים לילדים, מבוגרים. משנה את כל האווירה של היום, וכלי מדהים, גם עם ילדים, שאני מתנסה ביסודי, אז גם משתמשים בזה, וזה מתאים לכולם.